שלום, היום נלמד איך ממירים קבצי וורד לקבצי PDF. קבצי PDF הם מסמכים בפורמט אוניברסלי שייחודם הוא היכולת לשמור על עיצוב המסמך, עימוד, פונטים, גרפיקה ועוד. לקבצי PDF יתרונות רבים. המדריך שלנו עוסק בהמרת קבצים מאופיס 2010 וורד ל-PDF. ראשית, אנו בוחרים את המסמך אותו נרצה להמיר. במקרה הזה זה המסמך. לאחר שבחרנו, המסמך נפתח. בוחרים שוב קובץ, שמור ושלח, ואז בוחרים באפשרות צור מסמך PDF XPS, ושוב צור PDF XPS. כעת אנו מתבקשים לבחור את המסמך הרצוי ומקליקים פרסם. המסמך מומר כרגע למסמך PDF. כמו שאתם רואים, המסמך הוא בקובץ PDF. נוכל לעבוד איתו, לעצב אותו ולהשתמש בו בשימושים שונים. תודה.